בואו נקשיב לרצון הבורא, הוא קבע חוקים כל כך נפלאים, חוקי טבע שרק הוא יכל לקבוע אותם. בואו לא נתעלם מהם. עם החיות, לא אם תבע בהם רצון לחיות, היריה בו רודף אחרי חיי בורחת. אוקיי, יש לנו פירות. לפירות האלו אין להם מערכת עצבים, כי הם נועדו לאכל. יש להם קליפה, מה שאומר שאפילו אם אתה אוכל את התוכן של הפרי היא לא מתקלה. אתה קולט, הדבר היחיד שאנחנו יכולים לאכול והוא לא יתקלה, הם פירות, אז בואו פשוט מאוד נתחיל לאכול פירות. הקליפה של הפרי היא הגוף של הפרי כי היא מכילה אותו. ברגע שאנחנו מחזירים אותו לאדמה מעל השורש שלו, אוקיי? כל פרי ולעץ שלו, לא לשים את זה לעץ אחר, מה שיקרה הוא נהיה שם דשן, ואז בגשם מחלחל אותו אל השורש, מה שמאפשר לו לחזור דרכו להיות פרי משובח יותר. מתוך קליפה נהיה פרי שלם. אתה מבין שהיא לא התקלטה, לפי הסוף, סוף הדבר מוכיח, יש פה פרי מחדש, אז הוא נשמר במהות שלו. וכיוון שהוא ממשיך במחזור שיכול להיות נצחי, כל פעם מקליפה נהיה פרי שלם, אנחנו מבינים שזהו דרך החיים של הפרי הזה, הוא אף פעם לא מתקלה. אם אנחנו היינו מתפרקים באדמה, לא היינו צומחים להיות בן אדם מחדש, זהו, הלך לאבדון. וזה הבדל שמיים בארץ, למעשה, לכל דבר יש את הצורת תיקון שלו, באופן שלו הוא צורת תיקון, בכל אופן אחר הוא לא צורת תיקון. אם אנחנו נסתכל על השמש, היא בוערת, לא דועכת מהבערה שלו. מצד שני, כל דבר אחר שאנחנו נעביר אותו באש, הוא מתקלה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות לכל דבר יש את הצורת תיקון שלו. מי שחולה סכרת, הוא במיוחד יצטרך להקפיד לאכול לפני כן אגוזים, וזהו. הוא פשוט יחלים מהמחלה שלו. ואיך אני יודע שכשהקליפה מתפרקת באדמה, היא לא מתקלה? איך אני יודע שהיא חוזרת דרך השורש? פשוט מאוד, עץ שלא מתשנים אותו, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. אוקיי? זאת אומרת, אם יש קליפות, יש דשן, אם אלא יש פירות, אם אין קליפות מונחים במקום, אין דשן ואין קליפות, לקראים מביניכם, אנשים שאוהבים לקרוא ומחפשים פסוקים, אתם יכולים גם לראות שנאמר, מזבח אדמה תעשה לי. כמובן שיש דרך נפלאה להבין את הפסוקים האלו שפרשו לכם אותם לסם המוות. האדמה היא באמת מזבח, במזבח היה דשן וגם כאן יש דשן, ובעיניי כשאנחנו רואים שפעת החזירים, שפעת העופות, סארס, קורונה, חיידקי סלמונלה וכל הדברים האלו, סלמונלה וכל זה מסביב לחיות מתות, פשוט מאוד יכול להיות לנו פשוט מאוד כרעיון שאומר לנו, אתם יודעים, לא נכון לאכול חיות. ויש שלום, להתראות בינתיים, שבת שלום לכולם.